תקריא קצת, תקריא. עוד טיפה, הנה, זה. הסבא שלך, תעשה משהו. זה אוטיסט. שיט. שאלה אמא. זה קש. זה דיסלקט. איזית בו. לא. היינו עם נמלה 5 שנה. למה אמרת נמלה? מה הקשר? בווידאו. מה זה משנה? למה הוא אוטיסט? סבא שלו בגבס. תעשה משהו עם הסבא. עכשיו הוא עושה משהו, עזוב. די, נמלה מטומטמת. נמלה. בוא. הנמלה